אוקיי, שלום לכולם, אני נמרוד, כמובן, והיום אני כאן אראה לכם את החצובה שלי, שקיבלתי מסבא שלי. אז בואו נראה לכם אותה. זו חצובה די ישנה, אז אל תתפלאו אם אתם רואים משהו שיעשה לכם התקף לב. שנייה, קצת קשה לפתוח אותה, כי זה ריצ'ראץ', אני אראה לכם, הנה. כי היום אני לא הולך לבית ספר, יום שישי, לא בגלל זה, כי יש לנו היום יום ספורט. רגע, מתקרב לי. אז רק שנייה, הנה אתם רואים, אני פשוט גם להחזיק את המצלמה, סליחה, איזה מצלמה? את האייפוד. אוקיי, הנה החצובה שלי. אתם רואים, אמרתי לכם, היא אנטיקה. נראה לי שנת 91 או אפילו פחות. סליחה, או אפילו יותר מ-91. טוב, שנייה. אז אוקיי, הנה זאת החצובה. עכשיו רק צריך לפתוח אותה. אל תדאגו, כשאני פותח אותה אני צריך לעשות עוד כמה דברים. הנה עכשיו אני צריך ללחוץ פה על איזשהו כפתור. הנה כאן. אני מקווה שאתם רואים. רגע, אני רוצה לכוון. אתם רואים כאן את המתג הזה? זה בעצם מעלה את הראש. כי עכשיו אני מתכוון לצלם עם המצלמה שלי, ואז זה יצא פול HD. איי, תקעתי את זה ככה. זה דואג שהידית לא תזוז הרבה. ונראה לי תקעתי את זה של הידית. אוקיי, זה בסדר. רגע, את זה עכשיו. מה שנראה לכם, עשיתי את זה ואת החלק הזה. זה דואג שהמצלמה לא תעלה למעלה ולמטה. טוב, אז אני עוד רגע אתחיל לצלם, אז יאללה ביי.